מהות ה-63. מזל טוב וחג שמח לחברי הארגון ניצולי מחנות ההשמדה יוצאי יוון בישראל. מזל טוב לילדים שלכם. אנחנו עוקבים באהבה רבה אחרי פעילויות הארגון שלכם הקשורות בשימור השפה היוונית, הירחון שלכם והחגיגות והמסיבות שאתם עורכים עבור המולדת הראשונה והמולדת השנייה שלכם. אתם מהווים גשר זיכרון חי, גשר חברות ואחווה בין ישראל ליוון, גשר יקר ערך, ולכן אנחנו נהיה לכל שיעלה בידינו לצדכם תמיד. מזל טוב לאירוע שמתקיים היום. אנחנו מודים לכם על ההזמנה והכבוד להשתתף בשמחתכם. מזל טוב וחג שמח והמשך ערב נעים.